המשפחה, הם אומרים, תשמעו אותה! איי, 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 איזו מציאה זאת! בתום סלון, מאחורי וילון, מורידה את המסכה, הנה זה רכבים! פצוג לך, הראות שלך, פצוג לך, העיניים קצת אומרות, והראש רועד! פצוג לך, הראות שלך, פצוג לך, עקומה קצת עקומה, ואני הולך! כי זה טוב למחשבה איי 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 איזו מחשבה זאת שלחיות עם עצובה זה עושה אותך עצוב איי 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 איזה פילוסוף זה בתוך סלון מאחורי וילון מוריד את המסכה איזה רפילו פצום לה הגרון שלה רטום לה אלא עם צדורות והראש רועד פצוג לך, הראות שלך חתום לך, התמונה קצת עקומה, ואני הולך באום באום באי, היידה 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 באום באום באי, היידה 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 באום באום באי, היידה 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 אני רוצה לך, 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 ואני הולך.